כאן נעמי בעוד סרטון חדש, והיום אנחנו הולכים לשחק במרדר מיסטרי 2 חלק 2, אבל הפעם לבד. אז יאללה, בואו נתחיל. אוקיי, אז אני בדיוק לא מחכה למשחק. אני חושבת שהוא ייגמר עוד כמה דקות, בגלל שנשארו רק 2 אנשים במשחק. כן. תגיבו כאן למטה בתגובות אם אתם רוצים עוד סרטונים של מרדר מיסטרי ובכלל עוד סרטונים שאני אעשה. תכתוב לי גם בתגובות איזה משחקים ברובלוקס אתם אוהבים כדי שאני אעשה. וזהו, זה מה שרציתי להגיד, ועכשיו כנראה המשחק יתחיל. הנה, אני רואה שהם כבר בוחרים ממשחקים, אבל אני נראה לי לא הספיק. כן, לא הספקתי. אוקיי, יאללה, בואו נראה מי אני אהיה. בואו נראה. הנה, עכשיו מתחיל המשחק. אוקיי, זה אני רגיל, ויאללה. בואו נתחיל לשחק. אוקיי, אז אני עכשיו מצאתי מקום סודי כזה. אתם רואים כאן, אני לא יוצא כדי שאמרתי לא יראה אותי. בינתיים אני מסתובבת במשחק, כמו שאתם רואים. כן, בואו נמשיך. לא נראיתי. טוב, לא נורא. אז יאללה. אוקיי, אז עכשיו שאתם המשחק ואני ניסלתי, אבל לא נורא. אוקיי, אז שלי הצטרפה אליי למשחק, אז אולי היא גם תשחק איתנו. אוקיי, אז עכשיו אנחנו בוחרים משחק. הנה שלי, יש לי סקין של זוהי. וכן, עכשיו יתחיל המשחק. אולי תתקשר אליי עכשיו.
אבל כן. אוקיי. אוקיי, אז אני עכשיו רגיל כן, עכשיו תראו אותי משחקות. אוקיי, אני עכשיו בדיוק מתקשרת לשלי. שלום שלי, אני בסרטון, תגידי שלום. שלי, תגידי שלום, אנחנו בסרטון. אוקיי, אז עכשיו שלי הצטרפה אלינו. אנחנו נהרגנו. שלי בסקין של זוי, וגם אני בסקין של רובוקס לשיער. אנחנו, כן, עכשיו אנחנו מתרקות במערכת. מה אני רוצה להגיד? שלי עכשיו הצטרפה אלינו, ואנחנו עכשיו נשחק גם עם שלי, שהיא איתי בשיחה. אז יאללה, אנחנו עכשיו נתחיל את המשחק האחרון. יאללה. בוא נראה. כי אני בוחרת את הדמפה הזאתי. שלי, מה את בוחרת? איתה. אוקיי. טאץ'. מישהו רוצה לעשות איתי זה. אוקיי. זה דברים טובים. אני לא בא. אוקיי, יאללה. אני רגיל, שלי, מה את? אני גם רגיל. אוקיי, אז נזרנו. שלי, תקשיבי, היה לי באג. ראיתי שמישהי אחרת הרגה אותה. היה לי באג, נכון? אוקיי, אז זה היה הסרטון של היום עם שלי. שזה היה כל עד כמה דקות. כן, כי הצטרפה אלינו ממש בסוף. ותנו לייק וסאב אם אתם רוצים עוד חלקים. וזהו, ביי.